שבת שלום, שבת שלום לכולם. פרשת ניצבים, פרשה קצרה, אבל כמה מרגשת. כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא. לא בשמיים היא לאמור מי יעלה לנו השמיימה ויקחיה לנו וישמיענו אותה ונעשנה. ולא מעבר לים היא לאמור מי יבוא לנו אל עבר הים, ויקחיה לנו וישמענו אותה ונעשנה. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. יש בפסוקים האלה יסוד גדול. התורה זה לא משהו קשה. התורה זה לא משהו שמכביד. התורה היא מאפשרת לנו לחיות בצורה הטובה ביותר. התורה לא נפלאתי ממך, היא לא משהו פלא, דברים מוזרים שמבקשים מאיתנו. היא לא רחוקה, היא לא משהו שהשכל האנושי לא יכול להבין אותו. היא לא בשמיים, היא לא מבקשת ממנו להיות מלאכים. היא לא מעבר לים היא, היא לא משהו ש... כמו סוחרים, צריך לשלם על זה המון כסף. התורה היא המצפן לחיים, היא מה שמאפשר, זה מה שמאפשר לנו לחיות חיים טובים, מלאים ומאושרים. התורה היא קרובה אלינו מאוד מאוד מאוד, בפינו ולבבינו לעשותו. כל כך יפה לחיות על פי התורה. שבת שלום לכולם.